מצא את הצגתו הפרמטרית של מישור שעובר בנקודות A, B ו-C האלה. איך מוצאים הצגה פרמטרית של מישור לפי נקודות? בואו רגע נסרטט את הנקודות, נגיד זה A, זה B וזה C. אנחנו צריכים בשביל מישור נקודת התחלה ושני וקטורי כיוון. זו הצגה פרמטרית של מישור. נקודת התחלה יכולה להיות כל אחת מהשלוש, זה לא באמת משנה. בואו סתם באקראיות ניקח את A. 1 מינוס 4, 0. מה עם וקטורי הכיוון? אחרי שציירנו נוח לראות ש-AB ו-AC יכולים להיות וקטורי הכיוון. גם BC יכול להיות וקטור כיוון במקום אחד מהם. אז בואו נניח ש-AB זה 1, נעשה B פחות A. 3 פחות 1 זה 2. 6 פחות מינוס 4 זה 10, ו-2 פחות 0 זה 2. ווקטור הכיוון השני יהיה לצורך העניין C פחות A. 0 פחות 1 זה מינוס 1, מינוס 3 פחות מינוס 4, כלומר ועוד 4, זה 1, ו-1 פחות 0 זה שוב 1. זהו. זו ההצגה הפרמטרית של המישור. ניתן גם במקום 2, 10, 2 לרשום 1, 5, 1, כי הרי זה אותו וקטור רק מחולק ב-2. כשמחלקים ב-2 לא משנים את הכיוון, ולכן אפשר להחליף אותו ב-1, 5, 1. זוהי ההצגה הפרמטרית של המישור המבוקש.